Allez. Tiens. Tu vas pas très fort. Tu vas pas très fort. Vé, small. Yémin, vé. טוב, יופי של תגובה. אתה מהיר, אתה יודע לשחק כדורגל, מה אנחנו צריכים אחורה שאתה נשחק כדורגל? יש חשיבות מאוד גדולה לקשר בין השוער לבין המאמן שוערים. חייב להיות אמון הדדי ללא סייג וללא גבולות בין שני האנשים האלה. כשהגעתי לאולימפית, המאמנים נתנו לי המון ביטחון, נתנו לי לפתוח ברוב המשחקים. והנהלה שלי ראתה שוואלה, יש פה שוער צעיר, שוער ראשון באולימפית. לגבי המאמנים, אחד הדברים הכי חשובים זה לדעת לבנות תוכנית שבועית, לא ליצור עומסים מיותרים, לא ליצור אלמנטים של פציעות. עבודה ללא בקרה יכולה לגרום לפציעות, יכולה להשבית את השוער לתקופה מאוד מאוד ארוכה. היום כדורגל מודרני מחפש משוערים שהם יודעים איך הם צריכים לדעת לשחק כדורגל. אתה צריך לחשוב כמה שיותר מהר. אתה צריך להיות דברים לפני שאפילו מאמן רואה. קבלת החלטות זה דבר שאני חושב אתה רוכש אותו, אתה לא נולד עם זה. אתה צריך להבין את המשחק בצורה של אפילו הייתי אומר רמה של מאמן. כאילו מה אני צריך לעשות באותו מצב כדי להביא לקבוצה שלי תוצאה, שאם זה למנוע כדור עומק או אם זה לתפוס כדור קרן או להגרף אותו.
יותר. עולה גבוה. יפה. ראשון לילים שלך. יפה. טוב, הלאה, זה. טוב, אבי. ארוך. יופי, קום, קום. עמוד. יפה, זה. ארוך. טוב, אבי, קצת יותר גבוה, תעלה. טוב. זהו? יאללה לויטה. נו יאללה לויטה. תתחיל קפץ. את לויטה.